שלום לכולם, קוראים לי סגי, ורציתי לספר לכם על התהליך שעברתי עם איתמר. אז בעצם אני הגעתי לאיתמר כשסבלתי מכל מיני בעיות במערכת העיכול. ממש הרגשתי שכל דבר שאני אוכל, אני לא מצליח, לא מרגיש טוב. בעצם ניסיתי המון המון סוגים של תזונות שונות, טבעונות ו... וצמחונות ואיורבדה והמון המון שיטות, ושום דבר לא עזר לי. ובאמת החלטתי שאני רוצה לשנות, לעבור לתזונה חיה, ופגשתי את איתמר בקופנגן. הוא ממש ליווה אותי בכל השלבים מההתחלה, גם נתן לי את כל הידע שצריך, כי צריך פה הרבה ידע להבין בדיוק מה לאכול ומתי לאכול וכמה לאכול, וגם להבין את כל התהליך הזה, כי זה תהליך שאנחנו עוברים, שהגוף בעצם מתחיל להתרגל לתזונה החדשה. הוא לא רגיל לזה, הוא רגיל אולי לאוכל מבושל או לג'אנק פוד וכל מיני דברים. אז הוא מתחיל לנקות את עצמו ולרפא את עצמו. אז לפעמים יש תופעות שקצת אולי אנחנו לא מכירים, אז זה קצת מפחיד אותנו. אז באמת איתמר ליווה אותי בכל הדבר הזה, הרגיע אותי, הסביר לי מה קורה בדיוק בגוף, מה קורה בתהליך, אז בעצם הוא גם נתן לי את הידע שצריך, את כל הידע שצריך, וגם את כל התמיכה המנטלית והנפשית והרגשית, כי זה תהליך לא פשוט, זה ממש תהליך שצפים בו המון המון רגשות, ואנחנו יכולים גם להישבר מזה, כי זה קשה, זה לא פשוט. אז הוא באמת ליווה אותי גם במובן הזה, ופשוט ברמה יומיומית שלחתי לו כל יום עדכון ודיווח, והוא תיקן אותי לפי מה שעשיתי, והיה קשוב לצרכים שלי ולפחדים שלי ולבעיות שלי, וממש נתן לי את כל התמיכה שאפשר לבקש. והיום אני מרגיש הרבה יותר טוב, אני מרגיש בריא, שהחלמתי, שאני מרגיש הרבה יותר טוב, שהבעיות שלי בבטן עברו, ושאני נהנה מהתזונה הזאת, ושאני יום ליום מרגיש יותר טוב, ושהגוף שלי מרפא את עצמו. אז אני ממש ממש ממליץ על איתמר, לכל מי שיש לו איזושהי בעיה רפואית שהוא רוצה לפתור אותה בדרך טבעית, או לכל מי שרוצה לעבור לתזונת רואו, תזונה חיה, איתמר זה הבן אדם, יש לו את כל הידע והניסיון, ובאמת התמיכה האישית הזאת, שבאמת אי אפשר לתאר את זה, אני לא חושב שהייתי מצליח לעשות את זה אם לא היה לי את התמיכה, בעיקר התמיכה והחיזוק שהוא נתן לי, הוא עדיין נותן לי. אז אני ממש ממליץ לכם על איתמר. יאללה, ביי.